הנה, אוקיי. זה מצלם. ישראל נוהג, אתה רוצה לשתות ואת יעל? שעה 12:10, יום שישי בלילה. תגידי, איך היה? כנראה חברה מאוד מאוד טובה. לא, אחר כך עוד יהודה אחרי שהיא מצווה, זה אחת כבר, עוד נכנסתי זהו, אביטל. בסדר. אני מצלמת רגע לסבא של אודי. כן. צילמתי אותו. רגע, לכולנו יש. מה היה? את רוצה? איפה היא? חייבת. אוקיי, בסדר. ואביטל. אם היה ערק הייתי רגע, אני מצלמת, הנה. זה מצלם. נו, אבא שיגיד משהו. לא, לא לבכות, וואי. אני לא היא הבכיינית. אל תתרגשו מזה. אני גם בכיין. היא בוכה כולנו. לא, נעמה, בואי. אני אגיד מה שרציתי שאת להגיד. נורא מתרגשת. נכון. אני עברתי את זה. פשוט אני רוצה... נעמה אמרה לי שאת מתרגשת מאוד. אני עברתי את זה, אני יודעת. אני יודעת שאת אומרת. זה בכי של שמחה. כן, ממש, זה בכי של שמחה. אני רוצה לברך את משפחת עמיחי ואת משפחה של אורה. לא. לא. זאת סבתא נזינה. כן, היא צודקת. לא, אני יודע. אבא צודק. כן, אמא של אורה. כל הילדים, ובמיוחד נעמה ואודי, אנחנו מלאי אושר. באמת, מלאי אושר. כן. רק דברים טובים, רק דברים טובים. מזל טוב. חיים ארוכים ומאושרים ביחד. מזל טוב. באמת, רק אושר.